שימו לב, האורח הבא שלנו מאמין בזכותן של הנשים להסתפר אצלו ולשמוע אותו שר. קבלו את הספר המזמר, שימי הספר. שימי תכיר יטינגר פוטנה, למעטים שלא מכירים אותך, אתה גם ספר וגם מזמר, ואתה עושה את זה בו זמנית. בואו נפרגן לו, תראו איזה צירוף. מה זה אומר? זה אומר שתוך תספורת, אם מכירים אותי שאני שר, אז אני גם שר להם. אתה לא רק מספר אנשים ושר, אתה גם מופיע באירועים. כן, אני כותב מלחין, שירים לחתונה, לבר מצווה, ומזמינים אותי דרך האתר שלי. דרך האתר? אז בוא נגלה למי שלא מכיר אותך, שאתה פרסמת את עצמך באמצעות האתר הנידח יוטיוב. בואו נפרגן לו, נכון? אתה מרשה לנו לראות קטע מהפרסומת שעשית על עצמך? בוא נראה קטע ברשותך. שיר חדש, רק לכבודכם. שימי, הספר המזמר, באירוע שלכם. יכתוב, ילחין ויבצע שיר חדש, במיוחד עבורכם. שיר קצבי, מקפיץ וסוחף. כל הלילה מסיבות. ולפני האירוע, שימי יספר את החתן והכלה חינם. ייכנסו עכשיו לאתר של שימי הספר. כתבו לו מה בא לכם, איזה סגנון, איזה מוזיקה, מה בראש שלכם, והזמינו אותו כבר היום, כדי שלא יתפסו לכם את התאריך. שימי, הספר המזמר, לאירוע מרגש, כמו שיער גוף. הפעם מקובלת נראה שהיא יותר מהתוכנית הזו. איך עשיתם את הקליפ המטורף הזה? הקליפ זה רעיון של הבמאי. של הבמאי? פשוט איש ניגש אליך ברחוב ואמר בוא אני אביים לך קליפ? לא, לא, אני באתי אליו. אתה באת אליו? ותגיד לי, זה נכון שאתה מספר אנשים בבית שלהם גם? כן, בית הלקוח. ממש בבית הלקוח, אתה אומר, לא סתם בבית, בבית הלקוח. וקרה שפעם באת למישהו הביתה וטעית? כן, כן. אני דופק על הדלת, פתאום יוצא מישהו שלא יודע עברית, והוא אומר לי, עדי סודה. אמרתי לו, אני צריך ללנה. לא, מה נשמע? שחר, מה זה? אתה היית אמור להביא לכאן 2,500 חזיות. שמע, אודו, אני הבאתי חזיות, הכל בחוץ, אבל בחוץ לאולפן ראיתי ילדים משחקים במגדל שמפיין. עשיתי איתם באטר, תאמין לי, שמפיין יותר מצחיק, אחי. יאללה, תקדם. אחי, מה זה תקדם? אתה אמור להדליק כאן באולפן כתובת אש מחזיות כחלק מספיישל פמיניזם? באמת, הבטחנו משהו שלא נעשה בטלוויזיה. אתה רוצה משהו שלא נעשה בטלוויזיה, אחי? תשמע ממני ספיישל שלם של מגדל שמפיין. זה הפרצה. די, נו, מספיק עם זה, די. חבר'ה, עושים ספיישל שלם של מגדל שמפיין? בבקשה. די, שחר, אנחנו ממשיכים מספיישל פמיניזם כמובן. שמפיין. פמיניזם. שמפיין. פמיניזם. אילו שמפיין. פמיניזם. פמיניזם גם אתה. פמיניזם. שמפיין. אתה יודע מה, אז אין תוכנית. אז אין תוכנית, אז אין תוכנית. אתה יודע מה, חבל שבאתי, עליך אחי לעשות לי חינג, למה? נו, מה הולך? חבר'ה, חבר'ה, לא לריב. טן, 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 טן. היי! זה מורה מחליף מן. גיבור העל הפיקטיבי שמחליף את מפשר מן. טוב, שימו לב, ישנה להטב. מפשר מן בסמינר בבית ברל. קחו כדור, צאו החוצה לצחק. יש! טוב, השיעור כדורים אליי. רגע, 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 אחד. אבל אם היו באמצע ריב, על איזה ספיישל לעשות? קוסמק, תעשו גם... וגם... מורה מחליף מן צודק, נעשה את שניהם על מושפטיה.
הספר של הפמיניזם הוא מגדל שמפניה של לילה. בכיף, יש לנו תוכנית מצוינת הלילה, שכל כולה פמיניזם, מגדל שמפניה. ושימו לב לחברי הפאנל שלנו, שחר חסון, אבי יטינגר, פוטנה ג'אבר ושימי הספר. ברכות, הזמר. מה אתה מעדיף, הזמר או הספר או המזמר? הספר המזמר. אולי? עודו, קבל, זה יכול להיות... ככה זה בועת חשיבה של רווקה בת 30, אני רוצה להתחתן. זה יכול להיות גם מטווח של זמרת אופרה. זה יכול להיות גם מגביע אירופה באליפות המלצרים. כיוון. כיוון? זה רגע, חכה, תן, עוד נמשיך. זה יכול להיות גואל רצון מציין את יום האהבה. אוהב גם אותך, אוהב גם אותך. אז זה יכול להיות גואל רצון מתחתן, מזל טוב! מזל טוב! יש הרבה. מתחתן, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב! אגב, את שותה שמפניה או שאת לא נוגעת? אתה מקבל לשמפיין. שמפיין. אני שותה את השמפיין של הטבע, שזה המים. אז אני לא מתקרבת לאלכוהול בגלל הדת? כן. כן, בגלל הדת. חברים, אתם אולי לא יודעים, אבל שימי לא רק שר ומספר, אלא הוא גם כותב ומלחין שירים, נכון? ואתה כתבת והלחנת ואיבדת... 12 שירים. 12 שירים, יפה. וגם כתבת שיר במיוחד לתוכנית הזו. אתם רוצים לשמוע את השיר, אבל כמובן... אז חברים, קבלו את שימי הספר המזמר בשיר שהוא כתב במיוחד לתוכנית לילה בכיף שתיים. בבקשה, שיר. שימי, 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 שימי. כן, תודה רבה, שימי, בוא תחזור למקום.